החלטת ראש הממשלה לאפשר לתומכי הטרור שבמשט לחזור לארצותיהם בטעות יסודה. אני חושב שחייבים להשאיר אותם כמה חודשים כאן בכלא הישראלי כדי שהם יעריכו את הריח של האגף המחבלים. הרי לא יכול להיות מצב שבו ראש הממשלה שולח אותם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם לארצותיהם, והשליחה הזאת גורמת לכך שהם יחזרו לכאן שוב ושוב ושוב. אלה הטרוריסטים של המשט, אלה הטרוריסטים, די טרוריסט. תקל עליהם, תומכי רוצחים, אגב, באוניות שלהם נמצאו קרחנה שלמה. הם לא באו באמת, לא למשט, לא לעזור, אלא הם באו בעד עזה, בעד הטרוריסטים. אלה טרוריסטים. הם תומכי טרור. נמצאים בכלא קציעות, וכמו שהבטחתי, אותם אנשי משט, תומכי טרור, נמצאים כאן בכלא ביטחוני. תראו המשחקים. הם מקבלים כאן תנאים של מחבלים לכל דבר, טרנינגים של מחבלים, תנאים של מחבלים. זאת אומרת, יש מינימום של המינימום, ככה הבטחתי וככה אנחנו מקיימים.